אפילו את הדברים האלה. מה זה? זה קונדומים, קונדומים, למה? זה שסדר יזן אותך, אתם אף אחד לא זיין אותי, בת זונה להחטיף לך בקורת, אבל לא יודע, יש סיכוי. לא יודע, את חושבת? אני חושבת שכן. וואלה, קצן, אתה בטח. תבוא מסעית של קונדומים. אבא, תביא קונדום. הנה בקונדומים. הנה קונדומים לכולם. ואוכל לסדרק. בוא סדרק, אני דחוף לך את זה תחת לפני זה. הנה הסבא בן זונה ויוצא מהחלון. היי, הזין, היי. סדרק, הם הלכו לזין. תורי לזין. חננתי שם ג'ין בתח. איזה עולם יפה. אותה? ומחר. לא יודע. אני יצאו כוסה ברבק. זה מגנזן. טוב. למחרת. זה לא תפלם שלי בתחת. מסכן. אוי אוי אוי. מסכן מאוד לא תפתותו. זה לא יקבו בחיים. תגיד, קוסם עם השטות שלהם, גוף שלהם. סבא, לאן אתה הולך, איש צעיר? לאן תחוף הזין אחר הצהריים? הולק. חשבתי על זה. סבא הזין שהכניס לי רעיון, אולי נדחוף לי של זין. הולק. לא יודע. תחשוב על זה. בסדר, לא יודע. נדחוף להם קונדום גדול. הנה מה שלה. תגידי, יש לך קונדומים טובים בבית? אבא שלי הביא לו משהו.